המשל של דיזסטר PvP, והיום אנחנו משחקים עוד פעם סקאוורס בהפיקסל סרבר. וכן, אנחנו משחקים בסולו עם סקאוורס, וכמו שהבטרתי אנחנו נפתח עוד פעם הלווין מיסטרי בוקס. אז כן, אני אראה אתכם במשחק. אוקיי חברים, ושמתי טיפה מוזיקה ברקע. תשמעו, אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב, אז כן, בוא נעשה את זה. ניקח את זה, נשים את זה על הראש. הבקשה שלו הייתה על הראש ושלא יהיה לבור. דרך הבקשה שלי. קדימה, נפתח. ואנחנו נקשה, זה יערוב. סליחה שאני לא יודעת וידאו לא יכול לבדות. היה לי מבחנים, אז מתכונן ולא הייתי יכול. אז סליחה לגבי זה ואני מקווה שצורכים וכן. אז בואו נמשיך. עכשיו אנחנו נקראת לנו בזה קיי. נכון, אני לא מעט הקיל הראשון, יופי. בבקשה שלו יפרוק. אתם רציניים, הוא כבר באמצע, וזה לא, אני לא אוהב את זה. משהו הבא. לאמצע, יופי. אני יכולה לקחת דברים אין לי פעם, לשם. אני נראה את זה שם. בוא נוצא מעלה. כתבים רצח, אני רק לבדוק את כל דברים שיש לי שם. יופי, בוא נעלה למעלה. שאף אחד לא יעיל. אוקיי, זה הקרמת דרגה ראשונה. על הסטרייפים שלי נצח אותו. סטרייפים קורא. יופי. בנדיח, מי דחוף. זה לא אומרים, הוא חורי חיים. כיף הפקע שלו לא עברה. לא. בוא נראה למטה. באמת, אתה רוצה עכשיו להגיד? אתה יודע עכשיו מה עברתי? אתה יודע מה עברתי עכשיו? החיים שלי עברתי עכשיו. מה? אוקיי, זה עליי. לא, זה עליי. לא. לא. עוד קיל. או לא. אוקיי. בוא. נראיתי פחצים ונסגור את הדלתות. אוקיי. בבקשה שירי ג'ל. ספיד. אוקיי, 16 אנדר פרס. סטאק של אנדר פרס, יופי. צריך להיזהר. אוקיי. תהייתי בכל מקום. לקרוא שיבוא. רספקט. לא. יופי, רספקט בסדיאר. יופי. חייב לשרוד את זה עכשיו. אוקיי, בוא נעשה את זה. לפה ונלך לאי וזה נלך וזה חייבים לצח את זה
ואין דפה של אחד דיפנס לכולם. איפה? איפה הבחור האחרון? שלוש. פרוטקשן 4. אוקיי, איפה? גם לא סוף שלו, איפה? אני חייב לדעת איפה הוא. יש לי אוכל? אין לי אוכל אפילו, באמת. אין לי אוכל. נו. איפה הוא? באמת. המשחק הזה כבר לוקח שעות. איפה מניאק הזה? באמת, כמה דברים פה יש לי, נו. הנה הוא. קדימה, בוא לשרוף אותו. קדימה. כן, נראה אותך, יופי. וניצחנו. ואני אראה אתכם באאוטרו. אוקיי חברים, זהו, זה המשחק שלנו להיום. ועכשיו נפתח הלווין מיסטרי בוקס, וזה המשחק ארוך ומייגע. אבל לא משנה, בשבילכם נעשה הכל, אבל הנה, המיסטרי בוקס האגדי. בואו נשים את הדבר הזה בשביל שיהיה לנו מזל. מזל, בבקשה. נו. לא יצא. יש! איפה עשו? יש לנו ומפייר! יש לי, אני נראה כל כך חתיך. טוב, אז אני אראה אתכם בפרק הבא. ביי!